השיר שמח, כתבה ריקי זקן. השמחה היא חברה טובה שלך ושלך. בלעדיה היא השפלה ואפשר להיאבד, ואף אחד לא אוהב לפחד. אז חייבים להיות שמחים כמו הצמחים, תמיד מחייכים. הביטו בעצים, איך ביער אבות הם אמיצים, עומדים זקופים, צפופים, צופים על הנופים. הביטו בעצים, האמיצים, איך הם כל הזמן שמחים. באה ציפור בזמן, שרה שצריך להעיז ולא להיות פחדן. הציפור המלומדת כל סימפוניה מכירה, והיא תשמח שכולכם תצטרפו לשירה. הציפור החמודה היא אף פעם לא פחדה, היא יודעת רק לשמוח, אין לה חרדה. אף הציפור ביער אבות בין העצים האמיצים, שר הציפור בחום ובקור. אם אתה רוצה לשיר, תשיר מכל הלב, וכל ציפור תרצה אליך להתקרב. ותשירו יחד, כי שיר מביא שמחה. ותשכחו את הפחד, אם היה יום אחד, הפחד נעלם כשיש מנגינה. הציפור המלומדת כל סימפוניה מכירה, והיא תשמח שכולכם תצטרפו לשירה. תודה. Bye-bye.